אתם מכירים את התחושה הזו שכאילו כל החיים שלכם מרגישים כאילו זה מצולם עכשיו בסרט? כאילו אתם מצולמים בזה הרגע. כאילו יש מישהו שמסריט את הסרט הזה אל מולכם, ואתם אפילו יכולים להרגיש את נוכחות המצלמה בחדר, שזה עוד יותר מוזר. סוג של נוכחות כזאת. מכירים את זה? אני בטוחה שכן. במסע שלי הבנתי שאני ישות אינסופית, ושתכלס אני חווה את עצמי בתור אבטר, בתור נור. הבנתי שאני סוג של מכונה ביולוגית, והגוף שלי הוא סוג של מחשב, המיינד שלי הוא סוג של חומרה, והתודעה שלי היא סוג של תוכנה שמקבלת מידע מהעני העליון. תוכנה שרצה לי במוח, והיא התודעה שלי, מה שאני בוחרת ליצור. היא הביטוי שלי לכל מה שאני אי פעם הייתי, לכל מה שאני אי פעם אהיה. היא הביטוי של הרגע הנוכחי. בהתחלה התחלתי לבחון את הסרט הזה שהרגשתי שמצלמים אותי בו. התחלתי לעשות לעצמי סוג של מבחנים. מבחנים בתוך הסצנות של היום יום שלי לראות אם אני יכולה לברוא לעצמי מציאות. דמיינתי את עצמי מחדש כותבת את התסריט של החיים שלי. הבנתי שאם אני השחקנית הראשית, אני יכולה לבחור באיזה סרט אני רוצה לשחק. ועל מה לעבוד, ועל מה להשקיע את האנרגיה שלי. התחלתי, תכלס, לכתוב את התסריט של החיים שלי מחדש.